אז אנחנו בסיפור של אהוד בן גרה, הסברנו פה מהלך ככה קצת מחודש, תמכנו אותו בעוד כמה וכמה פסוקים שמראים שבאמת התופעה הזו שהייתה באמת אופיינית לבני בנימין של שמאליים, היא פיתחה קשתים וקלעים שאינם משתמשים בחרב, ואהוד היה אחד מהם, אולי הקדום שבהם, פה מבחינת האזכורים שלו במקרא. ראינו את זה גם מאוחר יותר, גם בלגש בגבעה, גם אצל דוד ויונתן. בעצם רצינו לומר שהיה שמאלי, זה מפרש אגב עוד דבר שכתוב במלחמה הראשונה של יונתן במחמס, כתוב שם שהוא היכה כ-20 איש, כבחצי מענה גורן שדה, ונושא כליו ממוטט אחריו. למה צריך למוטט אחריו? ממוטט, הכוונה ממית. הנה פה הפסוק. אחרי שהוא אומר להם לעלות אליו, כתוב שם כך, ויעל יונתן על ידיו ורגליו ונושא כליו אחריו, ויפלו לפני יונתן ונושא כליו ומוטט אחריו, ותהיה המכה הראשונה אשר היכה יונתן ונושא כליו כ-20 איש. כלומר הוא מכה כ-20 איש, אבל נושא כליו ממוטט אחריו. למה צריך למוטט אחריו? אז לפי אותו מהלך אפשר גם כן לומר שיונתן, כמו שראינו שבעצם יש קשת יונתן, יונתן היה פחות מתורגל בהכאה לפי חרב, ולכן במקרה הזה שהוא עשה את זה, הוא לא הצליח להרוג אותם לגמרי, והיה צריך לעבור אחריו ולעשות וידוא הריגה. כל המקורות האלה אחרי זה ראינו אצל עשה גם, מימינים ומסמאילים מבנימין, נושא קשת, ובכן, אם אכן כך, אז זה מסביר לנו איך אהוד הצליח להיכנס, וכמו שאמרנו, הוא היה מוכר שם בארמון, וזה פעם ראשונה שהוא ניסה להשתמש במשהו אחר, ובאמת גם זה לא היה חרב קלאסית, אלא חרב שני פיות גומד אורכה, היינו אומרים סכין. סכין קומנדו, והוא דקר ולא היכה, וככה באמת הוא דחף את זה לתוך גופו של הקורבן, שהלא הוא עגלון מלך מואב, ולא כמו חרב. החרב אף פעם אינה נכנסת לתוך גופו של האדם. החרב מעיפה לו את הראש, או מכה בו במקום אחר, אבל אין דבר כזה לדחוף חרב לתוך בן אדם. סכין אפשר לדחוף לתוך בן אדם. ויקרא את החרב על ירך ימינו ויתקע בבטנו, ויבוא גם הניצב אחר הלהב, ויסגור החלב בעד הלהב, ודחף לו את זה כל כך עמוק בין כפלי השומן, ואת כל יתר הסיפור כמו שכבר ראינו, וגם הדגשנו שהיה פה דבר חריג, שהדלת ננעלה במפתח ולא בבריח, וזה מה שאפשר לאהוד להטעות אותם, שהדלת נעולה והם אינם יודעים אם היא ננעלה מבפנים או מבחוץ. עד כאן הסיפור של אהוד. ואחריו היה שמגר בן ענת, ויח את הפלישתים 600 איש במלמד הבקר, ויושע גם הוא את ישראל. סיפור קצר מאוד, לא אומר לנו, זה לא תופס עוד סיבוב שלם של שאחרי מותו של אהוד חזרו וחטאו ואז נתן אותם השם ביד פלישתים. לא כתוב את כל זה, ויש גם בהמשך סימוכין שזה באמת לא תפס דור בפני עצמו, אלא זו איזושהי ישועה מקומית, אולי באמת רק מכה אחת, מלחמה אחת, הוא הצליח להכות בפלישתים 600 איש במלמד הבקר. מה שזה אומר בעצם שלא היה לו נשק קונבנציונלי, לא היה לו כלי נשק טוב, הוא השתמש במלמד הבקר, זה מין דוקרן כזה, שדוקרים את הבקר כשהוא סוטה ממסלול המחרשה, זהו המלמד, והוא לוקח את זה ובעזרתו הוא מכה 600 איש מן הפלישתים. ייתכן שזה לאורך זמן, הוא השתמש בזה בתוך חרב כי לא הייתה לו אחרת, וייתכן שזה בקרב מסוים, הוא הצליח לגבור עליהם ולהרוג 600. האם הכוונה שהוא הרג אותם לבדו, או שהיו איתו אנשים? אין לנו פרטים איך זה עבד. שמגר בן ענת זה שם מעניין, כי לפי הלשון ענת זה בעצם אלה כנענית. האם הכוונה היא שהוא היה כבר בן דור שככה התבולל בעבודה זרה? אולי זה מרמז דבר כזה. אין לנו פרטים נוספים על הסיפור הזה. מעט נגיעה יהיה גם בהמשך בשירת דבורה. ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני השם, ואהוד מת. שתי המילים הללו גם כן ממסגרות את שמגר בן ענת
כאינו תופס דור בפני עצמו, אלא כנראה עדיין בחיי אהוד, משום שרק אחרי שמספרים על שמגר אומרים ואהוד מת. מצד שני בהמשך השירה נראה ששמגר כן תופס איזשהו מקום, אז הוא בין לבין לא ידוע. ואהוד מת, או שפה זה בא לומר את הסיבה, ואהוד מת, הכוונה ואהוד כבר מת, לא כתוב וימות אהוד, אלא ואהוד מת, והרבה פעמים, אולי בדרך כלל, בלשון המקרא, הצורה הזו היא צורה של עבר מושלם, עבר שכבר היה, ואהוד כבר מת, ובעצם המקרא בא לענות על שאלה, הם הוסיפו לעשות הרע בעיני השם, הרי יש להם שופט, שופט דגול, אז לא, אהוד מת, אבל ייתכן שהוא מת כבר לפני שמגר, לפני הישועה של שמגר, פסוק לא נזקק לזה. ויצאו בני ישראל לעשות הרע בעיני השם, כי כמו שאמרנו, השופט, מעבר לזה שהוא מושיע אותם מן הצרה, מושיע אותם מהכובש, הוא גם מעלה אותם על דרך המלך ומחבר אותם חזרה לעבודת השם. אהוד מת, זה באמת סיפור ארוך מאוד, אהוד שפט את ישראל לפי החשבון, גם לפי מה שסדר עולם אומר, שבתשקוט הארץ 80 שנה, זה כולל גם את ימי הצרה, עדיין מדובר בלמעלה מ-60 שנה, משום שהם עבדו את עגלון מלך מואב 18 שנה, ואם ה-18 הללו כלולות ב-80, נשאר 62 שנה של מנהיגותו של אהוד. זה אומר שאהוד כשהוא הושיע אותם היה צעיר והאריך ימים, וישראל החזיקו בזכותו מעמד רוחני וממילא גם ביטחוני במשך למעלה מ-60 שנה. אחרי שהוא מת והם הידרדרו שוב, וימכרם השם ביד יבין מלך כנען אשר מלך בחצור. מה זה יבין מלך כנען אשר מלך בחצור? יבין מלך כנען זה אחד ממלכי כנען, הוא לא המלך של כל כנען, אבל הוא מוגדר מלך כנען אשר מלך בחצור. מה היה לנו בספר יהושע? היה הרי את המלחמה של מלכי הצפון. מי הם היו? ויהי שמוע יבין מלך חצור. אז בעצם זה יבין, וזה מלך חצור. מה יש לנו כאן? יבין מלך כנען, אשר מלך בחצור. אז זה כמובן לא סתירה, כי כנען זה לא שם של מקום, זה שם של כל הארץ באופן כללי. אבל כנען זה הקבוצה האתנית, זה אחד משבעה עממי כנען, ולמעשה כל עמי כנען נקראים בסוף על שם כנען, משום שהם כולם בנים של כנען. וכנען ילד את צידון בכורו ואת חטא ואת היבוסי ואת האמורי ואת הגרגשי, כמו שכתוב בפרשת נוח. העמים בעצם יצאו מכנען, אז העם כנען כאחד משבעת העממים זה אלה שלא נקראו על שם אחר אלא על שם אב המשפחה. אז יבין מלך כנען, אבל איפה הוא מולך? הוא מולך בחצור, שהיא עיר גדולה וחשובה. היה שם יהושע בהיטב ולקנות את חצור את מלכי הכבחיו, כי חצור לפנים היא ראש כל הממלכות האלה. הוא היה ראש הקואליציה הצפונית בימי יהושע, אבל אם ככה הוא הרי הוקע בימי יהושע. אז איך הגענו כאן עוד פעם ליבין מלך כנען? התשובה היא לכאורה שיבין זה שם המלכות, כמו פרעה, כך לכאורה מתבקש. יבין מלך כנען, המלך שבא אחריו גם נקרא יבין, וגם אחריו, גם אחריו. הרי פה אנחנו נמצאים אנחנו נמצאים 120 שנה לפחות אחרי מותו של יהושע, ולמעשה אחרי מותו של יהושע והזקנים. כמה זמן האריכו ימים הזקנים אחרי יהושע? אמרנו סדר עולם אומר ימים האריכו, שנים לא האריכו, אז זה לא הרבה. אבל יש לנו את ה-40 של עתניאל ואת ה-80 של אהוד. זה כבר 120 שנה, אז זה ודאי לא אותו יבין. אשר מלך בחצור, ושר צבאו סיסרא, והוא יושב בחרושת הגויים. מי זה הוא? סיסרא יושב בחרושת הגויים, בעוד יבין עצמו יושב בחצור. או ייתכן, יבין מלך כנען אשר מלך בחצור, לשון עבר. מלך, אולי לא הוא, אלא הממלכה הייתה בחצור עד שיהושע שרף את חצור באש. ייתכן שהיא לא השתקמה, ולכן בעצם מרכז הכובד של אותה ישות עבר לחרושת הגויים. איפה זה חרושת הגויים? ואיפה זה חצור? חצור זה כמובן בצפון. היום יש עיר שנקראת חצור הגלילית, ויש באזור שם תל חצור. בואו נראה את האזור שעליו אנחנו מדברים. הנה יש לנו פה.
אזור צפת, כן, הגליל העליון. יש לנו פה עיר בשם חצור הגלילית, ויש את תל חצור באזור, תל גדול ומורשים, וזוהי בעצם חצור הקדומה. אם כן, נתפוס פה את חצור ככה בשביל המושגים שלנו. חרושת הגויים איפה היא יושבת, מקובל לזהות אותה באזור צומת העמקים, בואכה הקריות, וככה במהלך נחל קישון. נגיע לזה בהמשך הסיפור, הרי העלילה הזו קורית בקישון. הנה כאן יש לנו את נחל קישון, שישפך בסוף אל המפרץ, והוא יהיה במרכז סיפורנו. אם כן, יבין מלך כנען שהמלך בחצור ושר צבא ושר יושב בחרושת הגויים, שהיא מערבית לחצור כמו שראינו. ויצעקו בני ישראל אל השם כי 900 רכב ברזל לא, והוא לחץ את בני ישראל בחוזקה 20 שנה. כבר יצא לנו לומר שרכב הברזל, רכבי הברזל יעילים מאוד בעמקים, במקומות שטוחים, ואכן אנחנו נמצאים כאן, הסיפור הזה קורה באזורי העמק. אזורי ההר פחות או יותר מוחזקים יותר בידי שבטי ישראל, ואם כך גם חצור עצמה נמצאת באזור ההררי, אבל הצרות כמו שראינו הם באזורי העמקים, באזורים השטוחים, בשפלה, בעמק הירדן, בקעת הירדן, בית שאן ראינו, כל האזור הזה יותר בעייתי, וכאן אנחנו נמצאים, הנה, בין הכנרת למפרץ, יש לנו את אזור העמקים, עד שמגיעים להרי השומרון, כן? אז זה בעצם מעבר, הנה אם נעשה פה, אה, הנה נראה את זה בתמונת לוויין, טוב, לא מספיק ברור, נותן לנו שכבות, צריך לחפש פה משהו שנותן שכבה על פי טופוגרפיה. בכל אופן, האזור הנמוך של עמק יזרעאל וכל העמקים, שם בעצם סיסרא יושב עם הרכבי ברזל ולוחץ את ישראל, כלומר, הם בעצם מאבדים את היכולת גם להיאחז שם וגם לחצות בעצם, זה דרך מרכזית מאוד, ואם כך זה גורם לישראל להתרכז בתוך האזורים שלהם, והם לא יכולים להתפשט ולא יכולים לעבור מאזור לאזור. 20 שנה. זאת תמונת המצב. אז יש להם את אזור ההר, והם יכולים גם אולי, זאת אומרת, שבטי הצפון יושבים באזורי הרי הגליל, אבל אין מעבר מכאן לכאן, במשך 20 שנה. ודבורה אישה נביאה אשת לפידות, היא שופטה את ישראל בעת ההיא. כעת יש לנו פה מנהיגה שאפשר לומר בעצם בכל ספר שופטים, היא לכאורה החשובה ביותר, רק עליה מצוין שהיא נביאה. יש לה נבואה ישירה, הקדוש ברוך הוא מדבר איתה, היא היחידה בספר שופטים, אין עוד מישהו מהמנהיגים, מהשופטים, שכתוב בפירוש שהוא נביא. יש אצל גדעון שהמלאך מדבר איתו, צריך להבין בדיוק במה מדובר, אבל הביטוי נביא ודאי לא מוזכר. כבר אמרנו שלמעלה, כשכתוב בספר שופטים, וישלח השם איש נביא אל בני ישראל, או מלאך, אז חז"ל מחפשים מי זה ואומרים שזה פנחס. אנחנו לא מכירים עוד נביא בספר שופטים מלבד דבורה אישה נביאה. ודבורה אישה נביאה אשת לפידות. עכשיו זה מעניין, מדובר באישה. זה גם תופעה לא מצויה, בדרך כלל הנביא הוא גבר. אישה נביאה, הגמרא במגילה באמת אומרת 7 נביאות עמדו להם לישראל. על דבורה זה מפורש, כתוב דבורה אישה נביאה, לא צריך להסביר, לא צריך להביא מקור. על האחרות הגמרא מביאה כל מיני מקורות שחלקם נראים קצת דרך הרמז,
אבל פה כתוב בפירוש אישה נביאה. מה זה אשת לפידות, או שלבעלה קראו לפידות, או שהיה לה איזשהו קשר עם לפידות, עם העניין של הדלקת נרות במשכן, יש כל מיני מדרשים על זה. והיא שפטה. מה זה שופטה את ישראל בעת ההיא? עדיין לא מדובר על הישועה, כלומר התפקיד שלה לשפוט קודם לתפקידה כמושיעה, וגם לא מצופה ממנה להושיע, כמו שלא כל כך מצופה ממנה לשפוט, מדובר באישה. כל מה שקורה פה זה חידוש בוודאי על הרקע המקראי, מעבר לזה שהיא נביאה, היא שופטת, ופה כתוב גם בפירוש שלא מדובר לשפוט מיד האויב, כמו שכבר ראינו שהביטוי שופט יכול להיות גם בהקשר של להושיע וגם בהקשר של לכוון ולהנהיג את האומה, ופה כתוב, והיא יושבת תחת תומר דבורה. היה מקום שנקרא תומר דבורה, כלומר התומר שלה, עץ תמר, עץ גבוה, בין הרמה ובין בית אל בהר אפרים, ויעלו אלי בני ישראל למשפט. פה כתוב שהם עולים אליה למשפט, בפשטות הכוונה לענייני דיני ממונות, לשאול דבר השם, כמו משה רבנו שיושב ושופט את העם מן הבוקר עד הערב, כי יהיה להם דבר בא אליי ושפטתי בין איש ובין רעהו והודעתי את חוקי האלוקים ואת תורותיו. היא המנהיגה הרוחנית, ועולים אליה למשפט. כבר עסקו בשאלה, התוספות בעיקר עוסקים בשאלה הזאת, איך היא יכלה לשפוט, כל הפסול לדון פסול להעיד, מה התוקף של המשפט הזה. מדובר פה במשהו חריג, ושוב, מדובר בעולם המקראי, אנחנו לא תמיד יכולים לפרוט את הדברים באמת בצורה ההלכתית. יש דברים בהלכה שייתכן שעוד לא היו מקובלים אז על כולם, או בכלל, עוד לא נדרשו, אולי דברים שנדרשו בי"ג מידות, שיכולים להידרש גם לאורך הדורות, לא מחייב. רק בפשטות, אם יש פה דבר שהוא מנוגד, ההלכה לא תלך בניגוד לפסוק. אולי זו גם יכולה להיות סיבה למה הראשונים, וגם הגמרא לפעמים מחפשים שהדברים יתיישבו, שלא תהיה סתירה מובנית בין העולם המקראי לעולם ההלכתי. אנחנו נמצאים לא באזור המצוקה, שהוא אזור העמקים כמו שראינו, אלא בהר אפרים, שזה הרבה דרומה, בין הרמה ובין בית אל. הרמה, הרמה בהר אפרים, זה יכולה להיות, אולי יותר ממקום אחד יכול להיקרא הרמה, אבל אם זו הרמה הידועה, זה אזור רמאללה, ובית אל גם שם, אבל ייתכן שזו בית אל אחרת, יש בית אל של אברהם, יש בית אל של יעקב, לא מחייב שמדובר באותו מקום. יש איזה ניסיון גם לזהות את זה היום, את תומר דבורה, אני לא יודע אם יש לזה על מה לסמוך, אי שם במערב בנימין, בכביש שיורד מהיישוב עטרת לכיוון הכביש של מודיעין עילית. טוב, אז היא יושבת והיא השופטת והיא הנביאה, ובמקביל ממשיכה אותה צרה של רכבי הברזל של סיסרא, שר צבאו של יבין מלך חצור. ותשלח, יום אחד היא שולחת דבורה, ותשלח ותקרא לברק בן אבינועם מקדש נפתלי. נפתלי זהו שבט צפוני, צפונית לאותו אזור. איך הוא מצליח להגיע? הצליח להגיע. אז כאמור היא יושבת, נניח במושגים של המפה פה, אי שם בין ירושלים לאריאל. הבעיות קורות בערך במקביל מערבית לכנרת, או נקרא לזה בגדול באזור יוקנעם עילית, והיא קוראת לו מקדש נפתלי. קדש נפתלי זה למעלה למעלה, ממש בגליל העליון ברכס הרי נפתלי. היא קוראת לברק בן אבינועם ותאמר אליו, הלא ציווה השם אלוקי ישראל, לך ומשכת בהר תבור, שזה עוד נקודה באמצע של כל הסיפור הזה. הר תבור זה כאן, מעל עפולה, כפר תבור, כאן, זה האזור, הר תבור. כל השמות פה היום, אחוזת ברק, דוברת וזה, בואכה עפולה, זה למעלה, מזרח צפון לעפולה. ולקחת עמך 10,000 איש מבני נפתלי ומבני זבולון. נפתלי זה השבט שלך, וזבולון זה השבט המקומי של אזור הר תבור, או גם של אזור חרושת הגויים, אמרנו אזור המפרץ. אלה השבטים שגובלים בבעיות שמייצר סיסרא באזור עמק יזרעאל. נעצור כאן כרגע ונמשיך בעזרת השם
במוצאי שבת, בלי נדר. כל טוב.